שחקנית מספר 2, היא לא שחקנית חזקה, היא שחקנית שרואה מגרש, עושה חורים, אני עושה את זה לאט. ב6 קדימה היא הרבה פעמים תופרת את האחורה שם. אוקיי, תראו גם פה, היא זורקת בדיוק לחולשה של 6 קדימה. האחורה. אותו דבר פה, 1 ו5 צריכות ממש להיות באיקון לאמצע שם. ובניצוצות לא תמיד שיחקו 6 קדימה, אז היא פחות עשתה. עוד דבר שהיא אוהבת לעשות זה לרוץ לכיוון האמצע, ואז לזרוק אותו חור הצידה. אחרי שחסמו אותה, והופ, הצידה. אוקיי, תראו גם פה, היא באה לאמצע וזרוקת הצידה. ויש לה גם רחוקים לצדדים. צריך להישאר בעמדות מוצא איתה ולהיות באיקון לתזוזה. היא באמת עושה לכל מיני כיוונים. ועוד אחד. 1 ו5 צריכות להיות סבלניות ובאיקון. וכמה לאמצע, 6 קדימה שלנו. עוד אחד לאמצע. ואחרון.